אנחנו ברוך השם נמצאים בערב חנוכה תשע"ו. אנחנו נמצאים באמצע מלחמה גדולה ששורשה עמוק הוא בית המקדש, ועכשיו בגלוי הוא בית המקדש. ולכן חנוכה של השנה צריך ללמוד ממנו את הדרך להתמודד עם עניין המקדש. בבית המקדש ישנה הדלקה של המנורה בהיכל, ובחנוכה החזירו את הדלקת המנורה להיכל. אבל אף על פי כן, בעל הניסים אנחנו אומרים, הדליקו נרות בחצרות קודשך. לכאורה היה צריך להגיד בהיכל קודשך. מדוע אנחנו אומרים בחצרות קודשך? כי מה שהתחדש בחנוכה, שמקדש בלי הערה החוצה, הוא איננו מקדש כלל ועיקר. ולכן כל יסוד נרות חנוכה זה להדליק על פתח ביתו מבחוץ. ולפי הגרסה במגילת תענית, היא מפני הזידים. הזידים זה מעם ישראל. כידוע יש יוונים ויש מתייוונים. ובשביל להתמודד עם המתייוונים, יש לנו צורך של הערה מהמקדש החוצה. ולכן גם בבית המקדש הדליקו נרות חנוכה. זה מה שאנחנו רואים בעל הניסים. הדליקו נרות בחצרות קודשך. התפלל שיהיה לנו תבונה גדולה להאיר מבפנים ולהאיר את עם ישראל ואת האנושות כולה בהארת התורה, ואז בעזרת השם נזכה להחזרת הדלקת המנורה בבית מקדשנו במהרה בימינו. שיהיה חג שמח לכל תלמידי בית אבד בבניין ומחוץ לבניין, שנזכה להאיר את העולם כולו באור הגנוז שנמצא בהארת נרות חנוכה, כפי שמלמד אותנו רב אלמלך מדינוב, שהארת נרות חנוכה זה מהאור הגנוז הצדיקים לעתיד לבוא. וידברו חכמי הדור בעניין נרות חנוכה דברים שלא שערום הראשונים, והוא סוד כמוס. חנוכה שמח. עכשיו בדיוק סיימנו שיעור שבו ראינו קונפליקטים אדירים במגמות שונות ביחס לנר חנוכה. מצד אחד דורשים שהוא יהיה קטן, דורשים גם שהוא יהיה דווקא על פתח בית, דורשים שהוא יהיה לחלק מדעות מתחת לעשרה טפחים. מי שאין לו בית לא יכול לפרסם את הנס. מהצד השני, אנחנו מדברים על פרסומי ניסה, לפרסם, להאיר את העולם. זה סותר את הדברים, מי שאין לו בית לא יעשה את זה. אנחנו לא עושים את זה במקומות פומביים, אנחנו עושים את זה רק בבתים. עוד דבר נורא נורא מוזר במצוות נר חנוכה, היא המצווה היחידה שיש בה גדרים אינדיבידואליסטיים. יש בה גדר למי שרוצה לקיים בצורה מעיקר הדין, נר איש וביתו. יש מי ש... רוצה להדר, מהדרין, שזה נר לכל אחד ואחד, זה מצווה אחרת. ויש מי שאומר, מוסיף והולך כנגד כל יום. ודרך אגב, בדרך כלל הידור זה תוספת ביופי, תוספת בכמות. כאן זה לא בכמות וזה לא ביופי. זה בסך הכל צורות ספירה אחרות. על פי שיטת תוספות, אם יש לי למשל 10 ילדים, אז מהדרין ידליקו 10 נרות ביום הראשון, 10 נרות ביום השני וכן הלאה. אבל אם אני רוצה להדר מן המהדר, אז אני אדליק נר אחד לכל 10 ביום הראשון, נר שני, 2 נרות ביום השני, אני אדליק הרבה פחות נרות. ההידור זה לא משהו יותר יפה וזה לא משהו יותר גדול מבחינה כמותית. הגענו למסקנה שלמעשה אנחנו מפרסמים בחנוכה לא משהו פומבי, אנחנו מפרסמים את האינטימיות היהודית, את הבית היהודי, את האינדיבידואל היהודי. אנחנו מפרסמים שקטן ועדין זה הדבר הכי מתוק וכיפי, שבית שהוא סגור ויש לו פתח, שיש בו אינטימיות, שיש בו חיים פרטיים, זה דבר שמאיר. אנחנו מצד אחד יש לנו כללים הלכתיים, מצד שני אנחנו נותנים מקום לאינדיבידואל, לאינדיבידואליות, שזה משהו פרטי ומאוד לא המוני, זה גם כן משהו יפה. ולכן אני יכול להדליק ככה ואני יכול להדליק ככה, ואני מדליק נר על כל אחד ואחד. ויש פה איזה משהו נפלא,
גם בדעות שאומרים, שמדליקים נר לכל אחד ואחד, אומרים שאישה לא תדליק. ומסביר המשנה ברורה שלמה אישה מדליקה עם הבעלה, אני יודע שזה מאוד לא תקין פוליטית להגיד את זה היום, כי אשתו כגופו. הבעל והאישה מדליקים נר אחד. אז אני בהחלט חושב שאם מישהו מאוד מאוד חשוב לשוויון, שהאישה תדליק חלק מהימים, מקווה שלא ישרפו אותי פוסקים על מה שאני אומר, אבל כל הסיפור זה שהיא ואני וכולם נצאים לזה דווקא איזשהו פגם באחדות, כלומר צריך אינדיבידואליות, אבל יש אינטימיות, יש בית, יש קטן, יש עדין, וכולי, תזכרו את העדינות וכל חג החנוכה, שיהיה לכם חנוכה שמח ואורות קטנים ועדינים, תבואו לבקר אותנו במקום הקטן והעדין שלנו, להתראות.